טוב, זה דורון, תכירו אותו, דורון, דורון, תסתכל, הוא שקוע כן, בואו תראו, זה השוחט מברוקלין, מה שכרגע הוא עושה, הוא מנקה את כל השלל כן, את כל השלל, מי שפה בקטע של צער בעלי חיים, זה שחיטה כשרה. יש לנו פה חבר יקר, גם קוראים לו, קוראים לו מולי. ומולי הוא הבעל הבית של הדגים פה כנראה. הוא מזן בניטה. מלא קוצים, אבל טעים, מעדן דלישס. אז אני רוצה להזמין אתכם לרעיון קל עם הבחור, ברנש כמו שאומרים. אז קחו אותו. שלום, קוראים לי מולי. כן, דורון וחתוקה הוציאו אותי מהמים. הצעתי להם כמובן 3 משאלות, אבל כנראה שאני ממש טעים. לכן, אחרי דין ושיח, וכמו שאומרים, שיח ודברים, ואיך שלא קוראים אצלכם בעולם האוויר, החלטתי להתארח אצלהם בתנור, ולכן אני מחכה לחברי הטוב ולחבריי הטובים שמן, זית ושום. אז אני קודם כל חייב לתת נשיקה ליניב. כן, זה אתה, כן, זה אני, והנה אתה מגיע, גם אני תחן נשיקה או משהו? טוב, אז תמו לנו הדקה שאני חי פה ומעביר את רגעי האחרונים, אז שיהיה לכם שבת שלום, ולכן אני הולך גם להתארח בשולחן השבת. כל טוב, דש לחבריי היקרים, ואני אשגיח עליהם מלמעלה. ביי ביי.